עידן והאורות, כתבה ריקי זקן. שלושה חדרים בביתו של עידן, חדר גדול וחדר קטן וחדר בינוני. שלושה חדרים בביתו של עידן, מכל חדר בוקע אור חייכן. אור גדול בחדר הגדול, אור קטן בחדר הקטן, ואור בינוני בחדר הבינוני. לילה אחד לא נרדמו האורות, לילה אחד הם ביקשו לשנות. הבהבו כולם לשם לכאן, העירו את עידן. ביקשו האורות חדרים לשנות. עידן צחק כל כך, מה פתאום ומדוע כך? לשנות חדרים אתם רוצים, והרי כל אחד לחדרו כה מתאים. אור גדול לחדר הגדול, אור קטן לחדר הקטן, ואור בינוני לחדר הבינוני. שמחים אתם ושמח אני. כעת עוצמים עיניים נרדמים, לילה טוב כעת אומרים.